שאלות חזרה של שיעור מספר 34 בחלק ב' בהסתכלות פנימית בפרק ב' למדנו את אות י' וי' א'. שאלה ראשונה שאלנו, במה כלים דאצילות שונים במהותם מאדם קדמון וכיצד שינוי זה משפיע על כל פרטי האצילות? לא כל כך הבנתי את התשובה. כן, אז דוד עונה לנו שבעולם הצילות הוא עוביות מבחינה ג', הוא אומר ד' וג', אולי מתכוון ד' התלבשות ג' זה עוביות, אבל באופן עקרוני מצד עוביות הוא מבחינה ג', וכל הפרטים שם הם מתייחסים למוחין האלה של מבחינה ג', וכל היחס שלהם לאק תמיד יהיה פחות מהאק, כי אק הוא מבחינה ד' והם מבחינה ג', והם מתחת כל המדרגות של אק. אוקיי. מה היה לנו חשוב שהוא יראה לנו? שמדובר על ההפרש במסך. ולא רק בחומר הגלם, אלא במסך. שזו הנקודה הקריטית שמבדילה לנו בין העולמות. שאלה שנייה שאלנו, מה התפקיד של לבוש? הסבר אגב כך, מהו שהאצילות הוא לבוש לאק, ובריאה לבוש לאצילות. הבאת דוגמה מחייך על לבוש. רשמתי שהתפקיד של הלבוש הוא לגלות את מה שיש בעליון. והיה כתוב גם להביא דוגמה. מה זה שהאצילות הוא לבוש לאק, אם כך? שהוא בא לגלות משהו מתוך אק. מצוין. אז קודם כל ההגדרה, לבוש בא לגלות את העליון שלו, על ידי הסתרה, אבל הוא בא לגלות. כמו שלמשל הצילות בא לגלות את אק, יצירה בא לגלות את בריאה, הוא לא יכול לגלות את כולו, אבל את אותו חלק שהוא אמון עליו, אותו הוא צריך לגלות. אוקיי, דוגמה. והדוגמה, אז רשמתי את הכלל ואני אפרט, לדוגמה מעשה. דוגמה זה צריך להיות דוגמה ספציפית, כן? אני אתחיל עם הכלל של הדוגמה ואז אני אוריד אותה לפרטים. אוקיי. אז הכלל הוא שלדוגמה מעשה, שבא לבטא מחשבה מסוימת, לדוגמה, יש איזו מחשבה שאני, נגיד, רוצה לעשות עבודה פנימית, לא לעשות היקישים, מה הסביבה עושה, או איך פועלים כלפיהם, או איך מתייחסים אליהם, להתרכז בעצמי. אז יש לי מחשבה מסוימת. עכשיו אני צריך לעשות מעשים... רגע, יש לך עבודה להתרכז בעצמך? שיעורי בית זה טכניקה. לא, שיעורי בית, ככה, העבודה של זה של שיעורי בית, זה להתרכז בעצמו. לנסות, כן, okay. בדוגמה למישהו בשיעורי בית, נגיד יש לו מחשבה, לא לעשות חשבונות מול הסביבה, או איך מערות שאחרים מקבלים, אלא לנסות להתמקד במה שהוא צריך לעשות. אז יש לו מחשבה כזאת, אבל זה לא מספיק, זה מופשט, כמו אק, צריך להוריד את זה לידי ממשות. זה עושה מעשים, פרטים. איזה מעשה למשל? אז תיתן לי דוגמה, בן אדם עושה כך וכך, שזה בא לגלות את המחשבה הזאת והזאת. אז נגיד אם הוא יודע איזו תשובה של משהו, או שהוא חושב שהוא יודע, אז הוא לא חייב, לא חייב להגיד את זה, גם אם אחרים אומרים. לא, לא מה הוא לא עושה, מה הוא כן עושה, תגיד. זה בדיוק משהו שהוא כן עושה. באמת לומד כמו בשקט, בלי חשבונות, בפשטות. אוקיי, בסדר. ידע לגלות את העליון, הרי תמיד הוא יגיע רק לחצי מהעליון. איך הוא ידע לגלות אותו? הוא ידע לגלות רק את אותו חצי. מצד הראש הוא יצטרך להאמין, לקבל רק באמונה, כי אף פעם הוא לא יכול להשיג את הראש של העליון, אלא רק את הגוף שלו. וזה נקרא שהוא חצי מהעליון. ואת החצי השני הוא יצטרך לקבל באמונה, לכן תמיד התחתון צריך להאמין בעליון. וזה נקרא מסורת. ואם לא תהיה לנו מסורת, מסורת אמונית, שניתן מראש לגוף, מעליון לתחתון, ממשה ליהושע וישוע לזקנים וכן הלאה,
לא בהשגה, זה לא מדע, זה אמונה. זו הדרך להעביר ממדרגה למדרגה. השתמשתי במילים קצת שונות, אז אני רוצה לוודא שלא טעיתי, אם אפשר. כן, בבקשה. לייזנר אמר שהלבוש בא לגלות את העליון. ואני כתבתי שהוא בא לבטא את הכלל, זה אותו דבר? מה ההבדל? לא נראה לי שיש הבדל. מה? לא נראה לי כל כך שיש הבדל. אז למה אתה רוצה לבדוק את זה עם ההבדל? כי זה מילים שונות, אולי בכל זאת אני עושה פה טעות, אבל העליון הוא הכלל, ולבטא את זה זה כמו לגלות אותו, נראה לי. לבטא את הכלל זה לגלות אותו, כי התחתון תופס דרך ביטויו. אז בצורה הזאת מגלים את הכלל. כן, לבטא אותו זה גם לגלות אותו. העליון זה הכלל. העליון זה הכלל, נכון. מה מיוחד בתפיסה הזאת? שאנחנו רגילים שאם רוצים לגלות משהו צריך לחשוף אותו. ואם אנחנו חושפים אותו אז מגלים אותו. ואנחנו מבינים היום שאם אני רוצה למשל לחשוף את אור החשמל, אז אם אני אגלה אותו יכול להיות שאני לא אשיג ממנו כלום. אבל אם אני אנסה לגלות אותו דרך לבוש של מנורה, אז אני אגלה את אורו, שזה אחד הצדדים של החשמל, שיכול להתגלות דרך מנורה. אם אני שם מזגן או תנור חימום או מכונה שמערבלת, אז זו צורת הגילוי של החשמל, מראה את הכוח של החשמל. כל פעם אני יכול להלביש אותו בצורה אחרת, אמנם זה מכסה אותו, זה לא מראה בדיוק את הכוח שלו, אבל זה מראה משהו ממנו שמגלה החוצה. אחרת לא הייתי יכול לתפוס אותו ללא הכיסוי הזה. ולכן הכיסוי או הלבוש שהוא מכסה, התפקיד שלו הוא גם לגלות. כי אם הוא רק מכסה ולא מגלה, אז זה סתם מתאימות. ואם הוא מגלה, אבל לא מגלה בצורה נכונה, זה כמו מישהו שרוצה חשמל, ובא ותופס את החשמל ביד. הוא לא יכול לגלות. יש לנו פה מהנדס חשמל, לא מרשה זה אף פעם להחזיק ככה את החשמל ביד. יש לנו פה הרבה בעיות, תמיד צריך הגנות. שאין כתר וחוכמה בבריאה, והרי למדנו שעשר ולא תשע. אז חשבתי ש... כמובן שגם באצילות וגם בבריאה נמצאים כל עשר ספירות, אבל באצילות עשר הספירות האלו לא מגיעות עד לגובה הקומה של כתר, כמו באדם קדמון. וכל עשר ספירות של בריאה לא מגיעות עד לגובה הקומה של כתר, כמו באדם קדמון, או אפילו לגובה של חוכמה, כמו באצילות. טוב, נועה, מה אתה כתבת? כתבתי שאומר שאין כתר ואין חוכמה, הכוונה... ביחס לעולם אק, ביחס לכלל, הם אינם מלבישים על כתר וחוכמה שבאק. אך ביחס לעצמו, בוודאי שבאצילות יש לו כתר וחוכמה. וכתבתי שלומדים מזה שביחס לכלל, הפרטים המלבישים על הכלל חסרים. אבל... שמה? שהפרטים מה? שביחס לכלל הם חסרים. אוקיי. אבל מצד הפרטים, אבל מצד עצמם הם שלמים, כאילו יש להם, הם שלמים. מצוין. מצוין. התשובות של שניכם, של שניכם, הן תשובות טובות. באמת אין כתר, כי כל המדידה בין העולמות הוא רק בגובה הקומה. כאשר אנחנו אומרים שאין לו כתר, הכוונה היא רק מצד גובה הקומה ולא מצד מספר הספירות. היות וגובה הקומה, כמו שענינו בתשובה א', מה שענה דוד, שהמסך הוא זה שמבדיל בין העולמות, ומסך קובע את גובה הקומה, אנחנו אומרים שרק גובה הקומה הוא זה שמשנה בין המדרגות. ולא מספר הספירות. לכן כשאומרים שאין כתר, הכוונה אין גובה, קומה של כתר. כשאומרים אין חוכמה, אין גובה, קומה של חוכמה. וכן הלאה. אז רק מגובה הקומה ולא ממספר הספירות. לכן זה לא מפריע לנו שיש שם עשר ספירות. שכולם בגובה של... לפי המסך. אוקיי. אז הגענו לראות... י' ב' בהסתכלות פנימית בעמוד נ' ח', בואו נלמד קצת בפנים.